מחזור עשירי בליגת הבורסה לניירות ערך, מכבי תל אביב מארחת את הפועל חיפה. הולכים על הדשא, הולכים על הדשא, והכדור הזה בחוץ. הזדמנות גדולה, הזדמנות גדולה של עדן בן בסט. לא, ג'רלדש מגיע לכדור הזה. יופי של פריצה של ג'רלדש, הנה הכדור, וזו הזדמנות לשער, והכדור בחוץ. למיכאי שאמור לתכנן את ההתקפות ולבנות אותן. מקבל את הכדור טור עכשיו ברגל שמאל, מעדיף למסור את זה, כל עשה עם מסירה פעם אחת, עוד התאמנות, והכדור נכנס! יונתן כהן, 1-0 מכבי תל אביב, בדקה 26 של המשחק. דיברתי על מיכה שצריך לבנות את ההתקפות, הוא אמנם בנה את ההתקפה הזו, סיום נהדר של יונתן כהן, שער שלישי השנה, לשחקן הפייט המצוין הזה של מכבי. כדור טוב. מקבל אותן חוזה את הכדור הזה. גולסה מנסה את דאבל פס, מקבל את הכדור עדיין גולסה. מסירה טובה וזה גול. ואומה. דור מיכה חוגג. כן, דור מיכה. נועץ את הכדור הזה בשער. הוא גם עשה את הדאבל, כן. הוא האיש שהכניס את גולסה. בשביל גדול של גולסה. מצטרף אליו, יונתן כהן קופץ בעצם מעל הכדור ומאפשר לדור מיכה לשים אותו ברשת. מפה לשם, שניים על שניים. בוריש לוקח את הכדור הזה פעם ראשונה. ופנדל. השופט שורק לעונשין לאחר 10 מטר. העבירה על אופואדו. הנה זה בא. ובוריץ' לוקח את זה. בעיטה לא טובה של כהן. שקופה לגמרי. עדיין חוזר. מכניס את הכדור שלו פנימה נהדר. והנה השער. ורציתם שלוש, קיבלתם שלוש. ומי אם לא איתי שכטר מתקפץ בדובדבן הזה כדי לכבוש את השער השני שלו השנה ולתת למכבי את התוצאה שהיא ראויה לה במשחק היום. והמשחק הזה מסתיים ב-3-0 נקי של מכבי תל אביב בדרך לפתיחת פער יפה בצמרת.